אז זה הזמן להעלות את פינתו של איש הקולנוע שלנו, שלא לומר... פינת הסרט הכמעט טוב. הדוקטור דן סגל. מה אני? נורא מצחיק שאני מציגה אותך, אתה יודע, בכזה פסון כזה של הדוקטור לקולנוע, ואתה עונה בסוף, מה ניש? גידי אורשר לא יעשה את הטעות הזאת. כן. בחיים לא. מה העניינים? בסדר, 7:30 בבוקר, מה אפשר להיות? כן, אתה נמצא בבוידן? אני נמצא בבוידן, למה? זה נשמע בכזה... זהו, גם אתם נשמעות. לא, הבעיה היא לא בו, וגם אנחנו זה לא הבעיה. זאת אומרת, יש פה איזושהי בעיה כוללת. בעיה כוללת. הבנתי. בעיה גלובלית. זה כמו שידור חוץ היום, מה שקורה כאן. כי יש חור בדלת, אז פשוט השידור יוצא החוצה, בורח דרך הדלת. אז תגידו, זה כמו בהאיטי, אנחנו משדרות. כן. הקיצר, אל תיכנסו לדברים, כי אני באמת שומע מה זה לא בסדר עכשיו. אוקיי, לא אז ניכנס. תזרום, זה תירוץ טוב. כן, כן, כן. אז הסרט הראשון שאני רוצה להתעסק איתו, יוני, ממש שומע את עצמי בדיליי. זה בעייתי נורא. טוב. דן, תתעלם מעצמך, אל תקשיב לעצמך, פשוט תדבר. הסרט הראשון שאני רוצה להתעסק איתו, קוראים לי בטהובן. יצירת מופת מ-1992, מדובר במשפחה אמריקאית שמחליטה לאמץ גור סן ברנרד, שובה לב, אבל שהופך לאט לאט לכלב ענק, מקסים, אך הרסני במיוחד. הסרט בטהובן הוא סרט מאוד מאוד אהוב עליי, אבל אני חייבת לספר לכם שהלילה, אני קמתי באמצע הלילה עם חלום רע על כלבים. מה קרה? כן, כן, וזה לא קורה לי הרבה, אני מאוד אוהבת כלבים, במיוחד את בטהובן. מה חלמת? היה שם כלב מאוד מאוד מפחיד, ואז הצטרפו אליו עוד כמה, וזה היה כמו הסרט של היצ'קוק, הציפורים. רק עם כלבים. רק עם כלבים. יפה מאוד. אני חייבת להגיד שמה שאותי, אני פחות אהבתי בסרט בטהובן, יש שם ליטרים של ריר. בדיוק. מקלחות של ריר, כמויות של ריר, וכל הסרט אתה יודע, ילדים חמודים מסתכלים ואומרים, זה הסרט שהכניס למיינסטרים את השימוש בג'ל הרוק המפורסם. היום כמעט בכל סרט ילדים. כן, למה? אבל בצפייה החוזרת שלי של הסרט, לא יכולתי שלא לחשוב שבעצם הסרט הזה הוא מטאפורה למערכת יחסים שלנו עם שרה נתניהו. עכשיו זה הולך ככה, כשפגשנו אותה לראשונה היא הייתה קטנטנה עם חליפות פסטל קטנטנות וזרוקת פה ושם נעל על רצף בית. ככל שהזמן עבר היא הפכה לסוג של מפלצת ענקית צווחת ומאבדת עשתונות על כל טיפה שלו במקום וכל זה. אבל כמו שבסרט המשפחה למדה לקבל את בטהובן, להעריך את כישוריו המיוחדים. נכון. בסוף יש הפי אנד. כן, כן, יש לעצמו מטורף. והם מתרבים בסוף, הוא מביא בסוף כלבה, ויש צאצאים. זה בבטהובן 3 נראה לי. טוב, אני מתקדמת. מקירי לכת. אגב, יש 6 בטהובנים. כמה? 6. 6 סרטי המשך. מה לא אומר? מה, יאללה, תכף יש 3. האחרון יצא לא מזמן, ב-2003. מה אתה אומר? אבל בטח זה כבר כלב אחר, וזה כבר, אתה יודע, סיקוול כזה בלי תקציב. כן. כן, אבל הקיצר, כמו שהמשפחה למדה לקבל את בטהובן, ככה אנחנו צריכים לקבל את שרה ולהעריך את טעמה המשובח במטפחות ראש למשל. גם לה יש כישרונות רק שלא תתנער שהיא יוצאת מהמקלחת, כי זה לא נעים. צריך לדבר עם ליליאן באמת על הרוק. על הרוק. כן, יכולתי לספר לנו כמה דברים על מה הייתה צריכה לנקות. אוקיי, זה הסרט הראשון לסרט בטהובן, אם אתם רוצים היום בערב ליהנות. נכון, לכם מספריית אביגמה. נראה לי שאני אשתמש בהמלצה הפעם. כן? כל השבועות האלה שהיית פה אני לא השתמשתי בהמלצה. אבל איזה בטהובן 6? כאילו התנסיתי עליך כזה, כאילו ניתן לדוקטור לדבר, אבל אני אראה בסוף אבודים. אגב, אני ממליץ על כל 3 הראשונים. באמת? 1, 2 ו-3. יש שם בדיחות שחוזרות בכל סרט, זה פשוט מקסים לראות את זה. השילוב של הריר. מהתעשייה ההוליוודית, בואו נעבור לתעשייה המקומית, איך היא בוחרת את כל הנושא הזה של כלבים, וזה הוא הקרא שלי בסרט מחפשת בעל על 4. אוקיי. זה יהודה ברקן? מה זה? בדיוק. סרט ישראלי. נכון, סרט ישראלי, מחפשת בעל על 4. אני רוצה אבל לעצור שנייה ולהתמקד לאו דווקא ביהודה ברקן הבמאי היוצר, אלא ביהודה ברקאי הקופירייטר. איזה שם מדהים זה מחפשת בעל על 4? אני חושבת שהוא מתחרה צמוד עם גברת תפתחי זוני. בדיוק. אני רוצה כמה שמות שיהודה ברקן. הוא אוהב את השמות שיש ספק לא ספק לגבי למה מתכוון הקופירייטר. נוגע לא נוגע. מרפרף. נשיקה במצח.
אני רוצה להזכיר לכם. נכון, גם שם יש משחק מילים. שזה ממש דאבל מינינג, ניפגש בסיבוב, ניפגש בספארי, מצלמה בלי בושה. איזה באסה שהיום הסרטים, יש שמות חסרי ניצוץ. כן, שחור, כיפור, קדוש, שבעה. זה קולנוע עם שמחת חיים, יהודה ברקן. אז מה, היא מוצאת גבר בעל על 4? דניאלה מפרסמת, אני אקרא לכם מתוך התקציר מגב ה-DVD, פשוט מקסים לקרוא את התקציר הזה. אנחנו צריכים להתחיל לממן לדן את הסיפור הזה עם האוזן השלישית. כן. זה כבר הופך להתמכרות. זה מתוך הוידאומן. דניאלה מפרסמת מודעה במדור דרושים בשם כלבת הפודל המצועצעת והמיוחמת שלה. זה בגב ה-DVD. עשרות מועמדים עומדים למבחן, נפסלים על ידי הכלבה המאוכזבת, עד שמופיע בוגי השרמנטי. זכר סחור פרווה שכובשת לב הנסיכה על 4, מיקי שמציג את עצמו כבעליו של בוגי, a.k.a. יהודה ברקן, מוכר לדניאלה, אחי אינה מצליחה לזכור מהיכן. לאט לאט מתפתח קשר בין דניאלה למיקי שמוביל לסיפור אהבה רצוף תהפוכות. הם כבר עשו את הסוף. כן, סיפרו הכל. לא, יש רצוף תהפוכות. רצוף תהפוכות, שמה זה ה... כן. שם העלילה. כן, נכנסת כלבה לתמונה. אז זהו, בעיקרון הסרט עמוס בכלבים מבועטים, שכאילו נלקחו מתנו לחיות לחיות ופיזרו אותם בסרט. אתה רואה, זה טוב ששמת את הסרטים האלה אחד מול השני. ככה זה באמריקה שעושים סרט עם כלבים, מביאים בטהובן, סן ברנרד ככה עם פרווה, מסרקים אותו מכל הכיוונים, יש לו קרוון משלו, חדר כוכב, מה שאתה רוצה. בסרט ישראלי מביאים את בוגי, הכלב מ-SOS נתניה, שהגיע פשוט כי יהודה ברקן בחר אותו ללהק אותו, כי הוא היה נראה חבול ומסכן. האם דניאלה מגלמת נולי מדבי ונולי? אז זהו, חשבתי גם אני חשבתי שזאת דבי מדבי ונולי, אבל לא, זאת אליאור הרפז. אם אתה אומר אליאור הרפז, איך אנחנו לא זכרנו את זה? הרי מדובר בכוכבת הכי גדולה בתולדות ישראל. כן. יפה, טוב. רגע דבר אחד אחרון, הסרט אגב היה, זה כאילו פינת הילדת הקטנה, הסרט היה כישלון קופתי צורב. מה אתה אומר? זה גם במגב ה-DVD? לא, זה בדקתי באינטרנט. הוא גרם לי דבר כאן לפשוט את הרגל ולהסתבך בשוק האפור. וואו, אז אולי אפשר עוד להציל את זה. חייבים לראות. חייבים לראות. קדימה, עזרו לנו, צריך כל שקל. תודה רבה, דן סגל, פינת הסרט הכמעט טוב. הדוקטור דן סגל. הדוקטור. שתהיה שבת מעולה. תודה, ותטפלו בבעיה שלכם ברמקולים שם, אני יודע. כן, אנחנו מיד נטפל בזה. אנחנו נזעיק את שני אמגר שגם תטפל פה בחיבוטים.